בבת אחד, באותו יום, המון גרמנים מסתובבים ברחובות עם טנקים, מכוניות, עם זה. ולא היינו יודעים עליהם הרבה, כי גם לא ידענו על מה שקורה באירופה, שום דבר. 42 באו גרמנים, בכל צומת שמו, איך קוראים לזה, תת מקלט, מתרייז, כן, הראו, עם הכובע שלהם, זהו, אף מי שזז, בוא הנה, מי אתה, תלדיר את זהות, ו... זה היה מכה מהשמיים. היו הודעות מופנות רק ליהודים. אספו אותנו בבית ספר אליאנס, וביקשו מרופאים יהודים לעשות את המיון בין אנשים מסוגלים לעבוד ואנשים שמצב בריאותם פוסל אותם לעבודה. לקחו אותנו מבית הספר לתחנת הרכבת. עכשיו, בדרך הזאת לי קרה משהו ששינה את כל החיים שלי. עברנו ברחוב איפה שנולדתי ואיפה שגדלתי, איפה שהיו החברים, הייתי כבר בן 19 באותה תקופה. ואז פתאום כל הסביבה הזאת שנראתה לי כל כך פתוחה וכל כך מאמצת וכל כך מעודדת, שמחה ומחאה כפיים על זה שהגרמנים לוקחים אותנו. ונשמעו פה ושם סלג'ויף, זאת אומרת יהודים מלוכלך וכו', העולם שלי התמוטט. היה קודם כל פחד מוות. הגיעו הגרמנים, השתלטו על הכל, ופתאום הודעות. מי שיהודי הוא בגיל 16 עד 65, אם אני זוכר, להתייצב לקומנדטור, מחר ב8. טוב? אז כולנו כמו כבשים. הלכנו לשם, שורות של 5-5, ואחר כך אמר, עכשיו אתם באתם לעבודה, אתם תעבדו בשביל הרייך השלישי, אם אני זוכר ככה, וכולנו אמרנו, דקוך, כאילו מסכימים, מפחד זה, כן? אז הוא אמר, לקומנדן נפה בזוהה דובות חכוך, המפקד לא צריך הסכמתכם. נשאר, זה הלבנה, זה הקרה שבאנו. טוב, שתקנו. עכשיו, מה עשינו? חוטי תיל, להרים, להוריד מהמשאיות, מוקשים, והתחלנו לעבוד, לחפור ולשים מה שהם אומרים. וכל אחד, כמעט כל בן אדם היה לו חייל שומר עליו. ומהר, מהר, מהר, שנן, מה בואה, שנן. כן. אתה באופן אישי הרגשת שאתה נמצא ממש בסכנה? בטח, כל יום, כל רגע. ואם אתה עושה משהו לא נורמלי, לוקח את עם הרובה, מכה אותך. עם הרובה. מרביץ לך, וזהו, אתה תשתוק, ולא, אל תעיז לעשות ככה. עבדנו ועודו, בסוף בערב חוזרים הביתה אפילו, הביתה. מחר, בחמש, פום, פאוך. בחמש, בחושך היה. ובאים עוד פעם. למחות בבוקר לקחו אותנו ברגל עד לספסף. חווה אחת שלי זה הערבי. ושם הגרמנים לקחו אותנו והכניסו אותנו שישנו על קש באורבות של סוסים, אפילו לא הוציאו את הזבל משם. לוקחים אותנו לעבודות חפירה, בעיקר חפירה, תעלות ודברים כאלה, ומהבוקר עד הערב, והערב באים, אוכלים מה שאוכלים, לא חשוב, תולעים, לא תולעים, אבל אוכלים מה שיש. באותו קופסה ש... אוכלים, גם אוכלים, גם שותים וגם משתינים בלילה. אותה קופסה. באותה תקופה הבנו שזה, שהפגיעה הזאת היא פגיעה יהודית, ליהודים. אז הרגשנו, כן, שאנחנו כיהודים ולא כאזרחים אלמונים, אירופאים, אנחנו נמצאים במחנה, אלא כיהודים, כי שמענו את הכללות של היהודים. קשה להבין שבני אדם יכולים לעשות ככה. ו... אחר כך התחילו אצלנו הכנים
על הגוף כמו, כמו נמלים. התחלנו ללמוד קצת כמה מינים גרמניות. ראוס, יודן ראוס, ילדים החוצה. יודן אינט, פפלוכטו מנש, אני יודע. לאוס, אופשטיין, ארבייטן, זה דברים כאלה. זה נשאר לי, זה חרוט בראש, כל מה שאמרו לי. וכשהיית חוזר לבית, סיפרת להורים מה עובר עליך? סיפרתי, הורי, הייתי בוכה כל הזמן. הייתי בוכה כל הזמן, בלי אוכל, בלי שום דבר. וההורים ניסו לעודד אותך? הם גם כן פחדו. אתה יודע מה? הם, הגרמנים נכנסים בבית, כמו משלהם, פותחים את הארונות, אני הייתי שמה. פותחים את הארונות, לוקחים סדינים, מגבות, בדרך חזרה רואים פטפון, לוקחים אותו והולכים. לא אופי דחסן, לא, לא ככה, לא שום דבר. בבית שלהם זה מה. אתה לא פתחנו את הפה, מה אתה לוקח שם? אין דבר כזה. מה חשבת עליהם כשראית אותם עם המדים האלה וההתנהגות הזאת? אמרתי, זה לא, לא חיילים. אני יודע מה זה חייל צרפתי וזה... זה לא בן אדם, זה חיות. הממשלה האיטלקית לקחה אותנו לכל לג'אדו. סתם ככה פתאום. אומרים, אתם נוסעים מחר לזה. הגענו למחנה ריכוז, וחלקו אותנו כל ביתן, כל ביתן גדול, כמו של תל השומר, זה ביתן גדול. 20 משפחות פה, 25 משפחות. חלק ימינה וחלק שמאלה, בין משפחה ומשפחה, סמיכה. זכרת את המקום שהגענו. את יכולה לתאר את המקום? מחנה. כלומר, היה גדר, היה... גדר. כלומר, מגדל עם שומרים. כן, זה, איך אומרים, מחנה פשוט מאוד, כמו מחנה צבאי. כל אחד מקבל חדר, לא משנה אם זה ילד או שניים או עשר. אנחנו היינו עם הסבתא, אמא של אבא. כמה נפשות הייתם? אנחנו היינו ארבע רק, ולמשל, אמא הייתה בריון, האמא חורגת שלי, הדודה, הייתה התחלת ריון. גם על זה דאג אבא מאוד. כן. וזרקו את כל היהודים שם. היינו איזה ארבע, חמש מכוניות צבאיות שמלאים ילדים, מבוגרים, זקנים. והביאו עוד ועוד ועוד. זה היה משהו שאי אפשר ממש, שכמה שאנחנו קטנים ואנחנו לא שוכחים את הזוועה הזו שהייתה שם. שהיו הרבה, היה צפיפות? צפיפות, לכלוך. יודעת, השירותים בחוץ, הפחד הזה שלא יכולים לצאת. הלילות שהיו באים וכל הזה דופקים, את יודעת, ומפחידים ולשבת בשקט, אם הם שומעים מישהו רק עושה רעש, או ערב שבת שרוצים לעשות ככה בגניבה, איזה קידוש, את המשהו, הסכול היה בשקט, שאף אחד לא ישמע ואף אחד לא. נכנסים באמצע הלילה, רואים את הצ'ולדלה, זה מין פחם כזה. נותנים את ה... עם הרגל, כמו כדורגל, שופכים את הכל. מה? שופכים את כל הסירים, את כל ה... יכולתם לבשל שם. כן, היה פינה שיכולים לבשל. בשבת היו עושים דווקא. היו בלילות זורקים לנו את כל האוכל. מי היה זורק? הגרמנים שהיו שם... קמים יום שבת, זה כאילו מתארגנים לאיזה בית כנסת קטן שהולכים להתפלל, שלא לאלוהים ירחם עלינו. יוצאים עם הטליתות ועם
ספר ביד והכיפה, ומחכים להם בחוץ, בחצר. לוקחים מהידיים שלהם, זה אני, תמונה הזאת, אני אומרת לך כמה שהייתי קטנה. תספרי את התמונה הזו ככה באופן מפורט. תופסים אותם, מחכים להם בחוץ. זורקים להם את הכל מהידיים, הכל. מאוד קשה מאוד היה, צפוף, מחלה של טיפוס, של, אומרים בתרקית, זה טיפוס, פדוקיות, זה כינים, כינים לבנים. מי שחולה בלילה, בבוקר, שם אותו מת, למטה. כל יום, 7, 6, 7, 8, 5, כל יום מתים. אח שני נפטר, אחותי נפטרה, צעירה מאוד נפטרה. ומה לא מספיק, כי מה בוכה על אח שני, מה בוכה על אחותי. זה היה ממש, ממש כאבים, כאבים חזקים מאוד. לא נשכח את זה. עד עכשיו אני לא נשכח. אם אני זוכר, אתה נתחיל לבחות כמה שעבר, וכמה שראיתי, וכמה שראיתי, אמא שלי, לא יום ולילה, ורק בוכה. יום ולילה, רק בוכה. לא אוכלת, רק בוכה. שניים הלכו לה בחודש אחד. עוד אנחנו לא עשינו אפילו שנה שמה, באמת. אז התחילו כבר אנשים עם הקרחות, ו... המוות התחילה כבר שמה, ממש לזרום בבחורים צעירים. נשים מבוגרים, כמעט ולא, לא נשאר מהם, מבוגרים כמעט, כולם גמרו את החיים שלהם שם. וזה היה מאוד קשה. אנחנו בטריפולי, ביום אחד שלחו לנו שצריכים להכין את עצמנו, לוקחים אותנו לאיטליה, לא יודעים איפה. ביום אחד לקחו אותנו באונייה, וישבנו 3 שנים שם. ביום שבת אנחנו יושבים, פתאום בא אוטו מסע, עם 2 גרמנים, ומי שמצא אותו ברחוב, ככה במקום, לקח אותו ושם אותו על, על המסעית. ותחילו לצעוק, ראוס, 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 וקוראים לכולם, כל אחד לקחו אותו וזרקו אותו. קמיון כזה קטן, 70 נשפשות הכניסו אותנו אחת על השני. והגענו בשלום, שמו אותנו בבגלבלזם, שמו אותנו, אבל לא הפרידו אותנו גברים לבד, גברים לבד. שמו אותנו כל המשפחות בחדר, בחדר אחד גדול, מיטות מקרש, מזרונים מקש, אחת על השני. היינו יוצאים בבוקר מוקדם, שמים אותנו בשורות, אך שלג והקור וזה. אם יום קשה אומרים חסר אחד ומתחילים לצבור, משאירים אותנו כמה שעות תחת כיפת השמיים, תחת השלג. ישבנו שם 8 חודשים. 8 חודשים כמו 1,000 שנה. לא פחדתי. נגמר הפחד שאת רואה כל יום, כל יום דברים קשים, ואת רואה שאיך נופלים, על ידך נופלים ומתים. זה... הלב נקרע, אבל גם נקרע, גם נהיה חזיר, איך אומרים, לב חזיר נהיה. שאת יודעת, היום הוא גם מחר אני אולי. את לא יכולה להגיד, חשבנו שאנחנו נצא משם, לא חשבנו, לא אמנו. אף אחד לא אמין שאנחנו יוצאים מבגן בלזה.